אנחנו הראינו לו, הייתה לי רשימה של איזה ניסויים עשו, החלפת צבע עיניים, כריתת איברים, דקת מחלות לאדם, טיפול בטרופים וסמים, רעלים שהזריקו, כריתת חלקים פנימיים, והראינו לו ושאלנו בשמחה מה מכאן ניסוי. אולי תחזור, בדיוק, ישר. אני לא חושב שזה נושא לחיים, וזה ממש מלכלך את המילה של נושא לחיים. צורי פרי, המטרה שלו היא להועיל לאנשים אחרים. הוא צריך להיות בקבוצת ביקורת, אפילו בידע של שנת עוד ה-30, לפני קבוצה אחת של ניסוי וקבוצה אחת של ביקורת. עכשיו, עד שיצא משהו מזה, צריך מטרה לניסוי. מה שמאפיין את כל הדברים הפשעים שנעשו פה, התעללות בבני אדם באמצעים רפואיים, זה מה שהיה פה. יש פה איזה אולי דבר אחד שעשו בתוכנית התרופה של בייר בטיפוס, גם עשו אותה לא כמו שצריך. הייתי בכנסים, יש הרבה מהקהילה הרפואית, יש לי שחושבים שכן, בקהילה הרפואית תמיד יש ויכוח, אבל אני שייך לכלל אנשים בקהילה הרפואית שחושבת שזה ממש לא נכון לקרוא למה שנעשה פה, משהו שבכלל קשור לנושאים רפואיים. זה לא זה, זה לא מדע וזה לא כלום, התעללות סדיסטית. ואנשים, לאנשים שהיה להם כוח, נתנו להם כלים שהשתמשו בהם גם לרפא אנשים. כן מצאו דברים, אני לא מבין, כן מצאו דברים על זה. לא מצאו שום דבר, שעוד מועיל לאף אחד. אבל נתווכח על זה פעם אחרת. יש, חבל, חבל על הכולם שהלכים. זהו, וגם החלטתי שלא לקרוא את הרבי, כמו שאמרת, עם מנגלה. מנגלה. מנגלה, הסתם מנגלה. אבל באמת, כמו שאתה אומר, כאן זה שני רופאים אחרים, תמיד חושבים.